אחרי ששת הימים... תסבירי לי, מה זה הגלעד? הגלעד זה... לא? לא. מה קרה? קצת אחורה תלכי? זהו? בבקשה. שלום, שמי ניצנה בן אחסין, התאריך ה-24 לשמיני 11. אני מראיינת היום את חיה גיני, חיה קדוש ממשפחת גיני בעיר עתיקה שבירושלים. המקליט זה אלי טרגון, הצלם משה גלבר והמפיקה אלונה בס. אז חיה, אם את יכולה להתחיל ולהגיד בשבילי בבקשה איך קוראים לך, מאיפה את ומתי נולדת? קוראים לי קדוש חיה לבית גיני, נולדתי ברובע ב-1934, גדלתי ברובע עד ליום הכניעה. עכשיו אנחנו פה לבוא איתך, להתלוות לטיול שאת תקחי אותנו בעיר עתיקה. בסדר. עכשיו, יש רק דבר אחד שרציתי, אם זה מעניין אותך לראות את הבתי כנסת הספרדיים, יש לנו רק אחד... כי לא יכולתי להיכנס לבתי הכנסת אחרי כל מה שהיה. לא נתנו לנו להיכנס לבית הכנסת. באנו אחרי ששת הימים, רצינו להיכנס, אז אמרו לנו לשלם. אמרנו, מה זה לשלם? אנחנו תושבי הרובע, גדלנו פה. לא נותנים להיכנס. לא נתנו לנו להיכנס. אז לא ראינו. אז לא היית בפנים? לא. והחורבה הייתה עוד הרוסה. עכשיו אני רואה שכבר בנו אותה. זה ממש תענוג לראות. למה את אומרת שזה חוויה או מעניין או חשוב ללכת לבית כנסת בשבילך? זה פשוט, זה זיכרונות מהילדות. כי ראש השנה וכיפור הייתי כמעט כל היום עם אמא זיכרונה לברכה בתוך בית הכנסת. וזה היה חוויה, התפילה והשירה וכל הפיוטים והכל יחד. זה היה ממש מעניין. עכשיו, איפה? הלאה? לא. לא, מפה יש כניסה? כן. כן, נכון. הכל השתנה. פעם הראשונה שבאתי, לא מצאתי את עצמי איפה אני הולכת. אבל לאט לאט הזכיר לי דברים, והלכתי בשבילים עד שהגעתי לאן שרציתי להגיע. איפה מה? זה מה? כאן זה בית הכנסת בית אל, זה בית הכנסת של המקובלים. פה היה הרשש. הוא ייסד את הבית הכנסת. מי זה היה הרשש? לא זוכרת את השם, אבל זה בית כנסת של המקובלים. את זוכרת את הבית כנסת? כן. את היית בפנים? הייתי בפנים, אבל לא בתוך בית הכנסת, כי לא נתנו לנו בתור ילדים, לא נתנו לנו להיכנס, אבל היו בנות מהכיתה שגרו פה, אז היינו הולכות ויושבות בחצר על הגג, והיינו שומעים את התפילה ואת כל הדברים. זה היה מאוד מעניין. מה היה מעניין או שונה פה מאשר בכל בית כנסת אחר? כי פה היו אנשים מכובדים, אפשר להגיד. אנשים עם רמה גבוהה מאוד, גם בדת, גם בקבלה. הם למדו את הקבלה, הם למדו את המוסר, כל הדברים האלה. בתור ילדים את הרגשת בזה משהו? כי זה היה לנו שונה מהבית כנסת רגיל, התפילה הייתה שונה, הכל היה שונה. את זוכרת מה היה שונה? ממש לא. זה זיכרונות מאוד מעורפלים, איך אומרים. אז הדלת שהוא פתוח עכשיו מהבתי כנסת זה משם. עכשיו הכניסה משם, אבל מפה אפשר ללכת לישיבת שער השמיים, איפה שאח שלי נהרג, ויש שם בדיוק ממול, זה הגלעד. נעשה את זה אחר כך. אז אתם רוצים קודם לבית הכנסת, כן, לפני כאילו, שיסגרו? בסדר, אין בעיות. תלכי.
זאת אומרת? שזה לפעמים אתה עובר באמצע משפט וצד אחד עם מסתכל. את זוכרת את האזור הזה? מה היה פה? עכשיו מזכיר לי דברים. כאן זה בית הכנסת אליהו הנביא. זה היה בית כנסת ספרדי. היינו יורדים והולכים לבית הכנסת. למה קראו לו בית הכנסת אליהו הנביא? אין לי מושג. אבל היה בית כנסת ענק. היה ממש, היית שומעת אפילו שהיית באה מבחוץ, את מתחילה לרדת את המדרגות, את שומעת את התפילה, את הזמירות, את הפיוטים בימים הנוראים. וזה היה מאוד מעניין, היה מאוד מושך. בתור ילדים רצינו לראות הרבה דברים. אז תמיד רצנו לעוד בית כנסת ועוד בית כנסת. כאן זה יוחנן בן זכאי. נכון? אבל זה לא היה כך. נראה מה יש, מה שהיה ומה שלא. בסדר. בבקשה. כמובן שזה לא השם שהיה, של הרחוב. משמרות הכהונה לא... הבתים היו פה. אפשר להגיד, הבית שלנו היה באזור הזה. אבל אין, נמחק, כמו שאומרים. איפה היה? איפה? באזור הזה. פה, איפה שכל הזה. שם זה היה בית ספר של הבנים, התלמוד תורה, שאמרתי. טוב. שונה, שונה, שונה. אי אפשר להכיר. זה ממש... בפנים אני לא יודעת איך זה, אבל בפנים היה בית כנסת מפואר, אפשר להגיד. אתם רוצים שנרד? קשה. לרדת לבית הכנסת. רגע, עוד פעם, זהו. לבית הכנסת לא היו מדרגות, היינו שביל. היינו באים מהבית, שביל, נכנסים לבית הכנסת. זה היה למטה או עדיין, או באותו תחומה? לא, היה למטה, לא היה. למעלה, כן, הייתה עזרת נשים. כן, זה ההיכל, נכון? זה התיבה, זה כן, זה משוחזר בדיוק כמו שהיה. מה אמרת? השחזור כמו שהיה. יפה, ממש יפה. מה את יכולה לספר לנו שהיה פה אז? תראי, היה בית כנסת גדול, היו המון אנשים, הנשים ישבו למעלה ושמעו את התפילה ואת זה. אנחנו בדרך כלל, בראש השנה וכיפור, הייתי באה עם אמא, והיינו יושבות בעזרה ושומעים את כל התפילה ואת הכל. באמצע השנה לא היינו באים, בימים רגילים לא. ופשוט התפילה הייתה כל כך מרגשת, שזה היה, איך להסביר את זה, את מרגישה יראה, מקום שיש בו יראה. זה היה משהו, אי אפשר לתאר את זה במילים, כמו שאומרים. זה שונה מבתי כנסת אחרות שפגיעה? תראי, בתי כנסת של היום זה לא רוצה כל כך... זה בכל זאת בית כנסת ישן, וטוב, עכשיו הוא משוחזר, זה לגמרי שונה, אבל היה בית כנסת ממש, היה... כשהיינו בכלל מתחיל חודש אלול והסליחות, והילדים היו קמים ובאים ורצים, ואחד מעיר את השני, סליחות, סליחות, ורצים, וזה משהו היה. וזה הייתה חוויה. כל חודש אלול זו הייתה חוויה גדולה. אחר כך חודש תשרי, מתחילים החגים, אז נשים בדרך כלל, סליחה.
תיכנסי עוד קצת. בדיוק. נשים קנו פתקים שהיינו יכולים להיכנס, לא נתנו... תכנסי קצת פנימה, זהו פה. רגע, בבקשה. היה שמש שהוא היה מחזיק את הבית הכנסת בצורה ממש יפה, ואשתו הייתה שומרת הכניסה לנשים. אז פעם אחת באתי עם אמא לפני ראש השנה, והיא קנתה מקום, ובאתי איתה להיכנס. ואז אשתו של השמש אמרה, לא, ילדים לא נכנסים לפה. אז היא אמרה לה, אמא אמרה לה, תראי, היא ילדה, לא בגלל שהיא הבת שלי, שאני אהלל אותה, אבל היא ילדה טובה, היא מחזיקה ספר, היא עם הספר, ואת תראי שהיא לא תפריע ולא תעשה שום דבר. אם היא תפריע, אז את יכולה להוציא אותה החוצה. אז היא ראתה ככה, לשנה הבאה כבר היא לא דיברה, היא נתנה לנו להיכנס חופשי. אז מתי הייתם באים לפה? אמרתי לך, בראש השנה וביום כיפור. אם את יכולה להגיד במשפט מלא, היינו באות בראש השנה וביום כיפור. למה רק אז? כי היו תפילות מיוחדות, אפשר להגיד. זה הרגשה של התחדשות, הכל החדש, הכל, והתפילה והרינה זה היה, והיו חזנים עם כל יוצא מן הכלל, אין להשוות לתפילות של היום. חיה, מה זה היה עושה בשבילך לבוא לפה בתור ילדה? מה זה היה נותן לך? רעד, יראה, פחד. לא יודעת, זה, ההרגשה שלי ככה הייתה. שמה? שהייתי פוחדת. זה כאילו, את באה לפני איזה אדם גדול, לדבר, לראות, לשמוע, אבל אחר כך זה היה פג במשך התפילה ובפרקי תפילה ופרקי חזנות וכל הדברים, היה הכל משתנה. אבל היה מאוד מאוד נעים לשמוע את התפילה. מה אהבת בתפילה פה? תפילה מיוחדת. זה לא כמו תפילה של יום-יום, שחרית וכל הדברים האלה. תפילה מיוחדת. זה כאילו את מדברת לפני מישהו גדול, מישהו מכובד. לא כמו שאת מתפללת יום-יום. פה זה את כאילו מתפללת עם הקדוש ברוך הוא. רגע, שנייה, אוקיי. מה עוד יש לך לספר לנו על הבית כנסת? במלחמה, במצור, כשהיינו במצור, אז רוב האוכלוסייה, בגלל שהיו הבתים מאוד מסוכנים להיות בהם, אז ריכזו את כל האוכלוסייה בארבעת הבתי כנסת. ואנשים, בית הכנסת היה מלא מאנשים, ילדים, נשים, גברים, כולם ישבו על הרצפה וחיכו לבאות, כמו שאומרים. ופתאום מישהו ראה איזה נער ערבי שהיה חופר מחוץ לבית הכנסת, היה חופר שם משהו. ואז קראו לנערים שהיו הקשרים, ואז תפסו אותו, וראו שהוא רצה להטמין משהו ולהרוס את בית הכנסת על כל היושבים בו. ואז כולם באו לאמא, איזה בן יש לך, הוא הציל אותנו, הוא עשה לנו. אמרה, הוא לא עשה לכם, הייתה לו שליחות, והוא עשה את השליחות שלו. איזה בן זה היה? זה האח שלי שנהרג ברובע, ניסים. מה את זוכרת? את היית פה קודם כל במצור? את היית פה? לא, אנחנו לא היינו פה במצור. במצור היינו בבית של הדוד, כי היה מאוד מאוד רעש, ואימא מאוד הייתה רגישה לכל הדברים האלה. אז היינו בבית של דוד. בישיבת שער השמיים היה הבית של הדוד, הדוד לא היה בבית, זאת אומרת, הם לא היו נמצאים פה. הם יצאו מחוץ לחומות כי הוא היה חולה ושלחו אותו לבית חולים. ואז היינו שם ונשארנו עד הכניעה, נשארנו בבית של הדוד. ככה היה לנו הפינה שלנו, הילדים ישנו במקומות שלהם
האוכל, אמא הכינה את האוכל וכל הדברים האלה. יש לך עוד משהו שאת רוצה לספר לנו על בית כנסת הזה? את רוצה אולי להסתובב קצת פה? אני רואה, זה מרגש, מרגש אותי מאוד. כן. מה שאני זוכרת שהיו אומרים שיש חלון, ובחלון הזה יש שופר ובקבוק שמן. ואומרים, כשבעזרת השם יבוא המשיח, הוא ייקח את השופר ויתקע בו, ואת השמן הוא ישים באיזה עששית, ידליקו, שיהיה אור. את יודעת איפה זה? אני חושבת שזה צריך להיות באחד החלונות פה, למעלה. ואני אסתכל. החלון הזה. מה את אומרת? הנה, הנה שופר. תסתכל, למעלה. את רואה? יש שם שופר. זה איפה שאת זוכרת אותו? כן. תראי, מהעזרה היינו רואים אותו. אז לכן הזכרתי שהיה דבר הזה. זה ממש... אבא שלך היה בא לפה? לא, אבא היה הולך לבית הכנסת של הדוד. הדוד היה חזן בבית הכנסת של בית חולים משגב לדח. ובגלל שאבא לא ידע קרוא וכתוב, אז הוא היה יושב ליד דוד והיה מקשיב לתפילה והיה לוקח את האחים יחד איתו. אמא ואני היינו באים לפה, זה כן. זה ממש מרגש אותי. את זוכרת, בת כמה היית שהיית פה? 13. ואת זוכרת אנשים שראית פה, משפחה, חברים? מתי? כשאת היית למעלה. כן, בוודאי, הכרנו. זה היה התושבים של הרובע. כולם עמדו, והחזן היה עומד פה, והיה בקול את התפילה ואת הקול. זה היה ממש מאוד מרגש. ועכשיו עוד יותר מרגש אותי. להיות במקום שלא הייתי כמה שנים טובות. כי במצור היו אנשים מסכנים, ישבו פה בגלל הפחד שהבתים היו בסכנה. כי היו מקומות שהיו עמדות של הצלפים שהיו צולפים כל הזמן לכיוון איפה שיש הריכוז הגדול של האוכלוסייה. וזה היה ממש, אני לא אשכח יום אחד, ממש כל הרובע היה בסכנה. ואז הורידו את כל התושבים מהבתים, ואז ירדנו לבית הכנסת סטמבולי. ושם ישבנו, וזה מחזה שאני לא יכולה לשכוח אותו לכל החיים. היו תינוקות שנולדו ברובע, ופתחו את ההיכל, וכפתו את הילדים עם החיתולים, והכניסו אותם לתוך ההיכל, וצעקו ובכו, והתפללו שהשם ירחם עלינו, בזכות הקטנים האלה שעוד לא ראו כלום. את יודעת איפה זה איסטנבולי? סטמבולי זה אחד מהבתי כנסת, זה אליהו הנביא, יש בית הכנסת סטמבולי גם. אולי זה מאחור. אולי מאחור. רוצה ללכת? זה בית הכנסת האמצעי, נכון. את רוצה ללכת לראות את זה? זה בית הכנסת האמצעי. אני חושבת שאני לא יודעת אם יש כניסה מפה. יש. יש? אז נלך. וואי, איזה אנחנו לא נחזור לפה. איזה יופי. הנה, כן. זה האמצעי. הנה. יופי. אני... וואי, וואי. הנה פה. רגע, אני צריכה לראות אם אני מכירה מישהו פה. לא, לא מוכר. הנה הרב עוזיאל. זה כן. כן, הרב עוזיאל. כאן אני לא יודעת מי אלה. משהו. נשיא שזר. כן, הנה, הנשיא שזר, וזה הרב עוזיאל. איזה יופי. ממש, איזה תמונות. זה בתי הכנסת כשנחרבו.
כן. זה בית הכנסת סטמבולי. וואי. זה משהו. וואי, וואי, וואי. זה משהו, משהו. מהמם. אז את רואה, הכניסה הייתה משם. היינו באים מפה ונכנסים. וואי, איזה יופי. וואי, איזה אחד. זה משהו. יפה. משהו מהמם. משהו מהמם. זה, את יודעת מה? זה עושה לי משהו. איזה תיבה. וואי, וואי, וואי. אז בזמנו, כשהיינו נכנסים מפה, אז ההיכל היה פה. ואז פתחו את הדלתות של ההיכל והכניסו את התינוקות. איזה תינוקות? תינוקות שהיו קטנים, בני שבוע, שבועיים, כפתו אותם עם חיתולים, והכניסו אותם והתחילו לצעוק ולבכות, ואנשים מרטו את השיער שלהם וצעקו ובכו. ובזכות הקטנים האלה נרגעה ההתקפה שהייתה חזקה, ואחרי שכבר היה הכל, הייתה כניעה ויצאנו. זה היה מאוד עצוב, לעזוב את הכל ולצאת. מאז שהייתי ילדה, לא נכנסתי לבתי הכנסת האלה. כי לא יצא לי לבוא, רציתי לבוא, להיכנס ולראות, וזה לא הלך. מה זה עושה לך לחזור? עושה ממש מחדש את החיים, אפשר להגיד. למה? זה מאוד מאוד מרגש. רוצה להסתובב אותי? הסתובבתי, יכולים ראיתי. לצאת להזדמנות אני רוצה על להסתובב. שקטרון לקודש, אם את רוצה. כן, אפשר. את יכולה לספר לנו, את עוד לא נשאר, אבל מפה, זה היה נראה ככה? לא הייתה תיבה כזו. זה כנראה משוחזר. זה אני לא זוכרת שהייתה תיבה כזאת. אבל התיבה גם לא הייתה במקום הזה. הארון קודש היה שם בקיר ההוא. לכן אני זוכרת שאנשים ישבו ברצפה, והארון קודש היה ממול, ואז פתחו את הדלתות והכניסו את התינוקות. בזמן המצור, כשהיינו במצור, ב-48. ואז, כי אותו יום הייתה התקפה מאוד מאוד חזקה, ומכל הכיוונים צלפו. אז ממש אנשים היו בסכנה בתוך הבתים. ופה כאילו זה היה מוגן, זה יותר סגור, יותר זה. ואז עשו מה שעשו הרבנים, אמרו לקרוא תהילים, הילדים ישבו קראו תהילים, האנשים בכו, הכניסו את התינוקות בתוך ההיכל, איך אומרים, עשו רעש גדול והמולה גדולה, והשם שמע את כל התפילות ואת כל התהילים שהילדים הקטנים קראו וזה, וברוך השם ניצלנו. אבל אחרי שבוע כבר לא היה מה להציל. מה את חשבת באותו יום? באיזה יום? באותו יום שהכניסו את הילדים לתיבה. לא הבנתי את המשמעות של הדבר הזה, להכניס ילדים בתוך ההיכל. לא קלטנו את הדברים האלה. בתור ילדים לא ידענו מה זה צריך להיות. אבל אחר כך הסבירו לנו שזה בזכות התינוקות, שלא עשו שום עבירה, שום עוון, אז השם מרחם עלינו בזכותם. ובאמת בזכות התינוקות האלה, תודה לאל, לא קרה לנו שום דבר. יצאנו בריאים ושלמים. לצערנו נשארנו קורבן, אבל השם ירחם. אנחנו מתנחמים עם כל אלה שהלכו. חיים, באותו יום את פחדת?
איזה יום שהכניסו, כן, זה היה יום מאוד מאוד מפחיד. ואז אחרי שהייתה רגיעה, אז לקחנו את הרגליים והלכנו לבית של הדוד, ישבנו שם בבית. זה בטוח מעץ, זה לא עשוי משיש. בטוח, זה אני לא זוכרת שהייתה תיבה כזו. לא. כי התיבה עמדה בכלל, בדרך כלל התיבה הייתה עומדת במרכז בית הכנסת, כמו בבית הכנסת יוחנן בן זכאי. במרכז התיבה, וההיכל היה בקיר הזה. אבל יותר מזה, לא. זה, רואים שזה ישן, אבל זה משוחזר באיזה צורה שהיא. ממש יפה. אוי, זיכרונות. אני לא זוכרת איפה ישבו אנשים, כי אני לא נראה לי כאילו. שם כן, זכרתי איפה, אבל פה לא זוכרת. את היית פה חוץ מהיום שהייתם פה עם התינוקות? לא, היינו עוברים בדרך כלל בשמחת תורה, היינו הולכים לראות כל בית כנסת ובית כנסת, איך עושים את ההקפות ואת הריקודים. זה היה משהו, יום שמחת תורה זה היה יום מיוחד במינו. תתארי לי מה היה קורה? קודם כל התפילה הייתה מתארכת יותר מימים רגילים, ואחר כך יוצאים, כמובן, עם שירים וכל מיני פיוטים מיוחדים לחתנים, חתן תורה, חתן בראשית, ואחר כך היו הולכים לכל חתן, הולכים לבית שלו, ואז היה כיבוד ושמחה ושירה, וכל הדרך שהולכים עם שירה וריקודים ושמחה. זה היה יום מיוחד במינו, כמו שאומרים. כן, זה היה יום ממש יפה. ומה היו עושים הבנות באותו? אוקיי, בבקשה, רז. בסדר, מה? בסדר. בעצם אני יכולה להכניס את זה לארץ. לא, את יכולה להכניס גם. זה לא בעיה. אני אכניס את זה פה. כן, חבל שהוא לא אומר מההתחלה, שזה מפריע. ביום שמחת תורה היינו הולכים עם השיירה לבתים של האנשים. והיה מאוד שמח, היה מאוד מעניין. הכיבוד, כמובן שבזמנו הכינו הכל בבית, את כל העוגות, כל הכיבוד, אבל כיבוד, כמו שאומרים, לא ככה משהו חפיף. מה היה בשביל הכיבוד? כל מיני עוגות של כל מיני סוגים, מכל מיני, איך אומרים, כל מיני עדות. אז כל עדה היו לה עוגות מיוחדות שלה. ואז היו מכינים הכל בבית, וכמובן לוקחים לתנור, לא היו תנורים בבתים, היו לוקחים לתנור, אופים, מביאים הביתה ועורכים שולחנות כיד המלך, כמו שאומרים. והיה מאוד מאוד שמח ומאוד מעניין. ובבתי כנסת מה היה קורה? בבית הכנסת אז היו זורקים כמובן סוכריות, והיו מביאים בושם ומרססים על האנשים, וכל חתן שהיה עולה היו שרים לו, ובשמחה גדולה. אי אפשר לתאר את זה במילים, כמו שאומרים. היה מאוד מאוד יפה ומעניין. יש עוד דבר שאת רוצה לבתי כנסת? לא, זהו. זוזה. עכשיו הראש מתחיל לשחזר את הדברים. שהמקומות האלה שלא נכנסתי... כמה זמן? כמה זמן? ממלחמת השחרור. מ-48.
לא יודעת איפה זה היה. לא יודעת איפה מצאו דבר כזה. מה כתוב שם? זה לזכר עולם, יהיה צדיק, איש כי יקדיש, בית לשם, הבית תהה ביתי, אותו בניין הקדוש הזה הנקרא בשם ובית תלמוד תורה ייבנה ויקונן והקדשת אותו לשם לדורות עולם לעילוי נשמת מור אבי משיח בן יעקב זיכרונו לחיי העולם הבא ולעילוי נשמת מרת אמי אסתר בת ג'יהאן תהא נשמתם צרורה בצרור החיים. הצעיר חיים בן משיח ישמרו צור ויחיו. מכירה אותם? לא, מבוכרה הם. זה אני לא זוכרת מי אלה. אבל ממש מעניין. בוא נמשיך. תודה רבה. איך את מסכמת? חוויה? מאוד. מה? זה מחזיר אותי אחורה כמה? 60 שנה? פחות. אבל זה מחזיר אותי מאוד לימים טובים. את רוצה להיכנס לאזור של אנשים? לא. ראיתי את זה מלמטה, זה גם כן בסדר. מה שאני זוכרת, שהבתים שלנו היו באזור הזה, והיינו באים וישר יורדים לבית הכנסת. לא היינו יורדים במדרגות. היינו ישר נכנסים לעזרת נשים. תתארי לי בבקשה, איך הייתה האווירה הבית שלך? כשאנחנו נוכל לדמיין את זה. איך אומרים? אני יכולה לדמיין, כי זה לא... זה בית... איך אומרים? בניין ישן נושן, שהיינו יורדים למטה, אנחנו גרנו למטה, ובית הכנסת האשכנזי היה למעלה. ואני כשבאתי אחרי 6 הימים, לא זכרתי כלום מהאזור. הבאתי את הילדים שיראו, אבל זה, איך אומרים, הייתה לי אכזבה. כי רציתי בכל זאת לראות את הבית, אבל
אבל ראיתי הכל הרוס, הכל אבנים ועפר. לא היה זכר לבניין. ואיך היה נראה הבית הזאת שאת רצית להיזכר בה? בית פשוט מאוד. פשוט. לא... כמובן, שירותים היה בחוץ. להתרחץ, לא היינו מתרחצים בבית, כי לא היה מים חמים וזה, אז היינו הולכים לבית מרחץ. אבל שום דבר מיוחד. בית ישן, עתיק, אפשר להגיד. איפה את היית ישנה? הדירה שלנו הייתה 2 חדרים, חדר הראשון והחדר הפנימי. בחדר הפנימי אנחנו 4 אחים ישנו בחדר הפנימי. ההורים ישנו בחדר החיצון. ואיפה אכלתם? אכלנו בחדר החיצון, היה לנו שם שולחן, ישבנו כל המשפחה ואכלנו יחד. ושירותים כמובן היה בחוץ, היה כמו צריף כזה. גם להדיח את הכלים, אז גם כן היה לנו כמו צריף, והיה לנו שולחן מעץ, ועל זה מוזאיקה, וצינור יורד לתוך דלי. ומים גם כן היו שמים כמו מיכל כזה, ממלאים מים מהבאר, ממלאים שם מים, ובמים האלה היינו מדיחים את הכלים. לא היה לוקסוס, כמו שאומרים, אבל חיינו טוב. היה לנו טוב והיינו מאושרים. למה? אם לא היה קורה כל מה שקרה, היינו נהנים מאוד. לא שמעתי? אם לא היה קורה מה שקרה, שהיינו צריכים לעזוב את הכל ולצאת, היום אני חושבת היינו חיים יותר מאושרים. אבל אנחנו שמחים במה שיש היום. גם טוב. מקבלים הכל באהבה. הגלעד, איפה שהיו תמונים. נלך לגלעד, איפה שהיו תמונים החללים עד 6 הימים. להיזכר. לראות גם מבחוץ את הבית של הדוד, כי החלונות של הבית של דוד היו פונים לרחוב. אז את רואה, ההבדל, כשהיינו באים, אז מפה היינו יורדים אל בית הכנסת אליהו הנביא. ועכשיו הכניסה היא משמה. פה זה משהו אחר. זה מורשת היהדות. לא, אין מה להשוות, הם שינו הרבה מאוד. אדם שלא מכיר ולא יודע איך להסתובב, אז הוא לא ימצא את הראש. אבל אני בערך זוכרת מקומות, אז זה נותן לי, וכל פעם זה משחזר, נותן לך עוד משהו. גם שמות של הרחובות השתנו כל כך. היו שמות לרחובות, אבל לא היו שמות כאלה. משמרות הכהונה, אף פעם לא. היה רחוב משגב לדח, היה רחוב עמידן, היה רחוב היהודים, היה רחוב חב"ד, זה משם היינו הולכים לכיוון בית הספר שלנו. זה רחוב בית אל, כן, זה גם כן. על שם הישיבה ובית הכנסת, אז קראו לרחוב רחוב בית אל. גם אז היה שם? כן, רחוב בית אל היה, כן. הנה, הכניסה שאני אמרתי שאני זוכרת, הנה, כניסה לבית הכנסת באליהו הנביא. ופה הייתה גרה משפחה, זה אומנם סגרו פה, פה היה דלת, הייתה גרה משפחה אחת,
ופה הייתה גרה גם כן עוד איזה משפחה. אחר כך הרב גץ היה גר פה. זוכרת מי היה גר פה? על משפחות פה? כן, פה היו גרים משפחת ארוך, שהיה להם כל מיני, מכרו ברזלים וכל מיני דברים לבנייה, מסמרים וכל מיני, ופה היו כמה משפחות, משפחת קסורלה, ברחוב שלמה המלך יש חנות קסורלה, אז הם היו גרים פה, במשפחת דסה. כן, זה זיכרונות מאוד מאוד יפים. את רואה? הזיכרון מוליך אותך כבר, שאת כבר בכיוון הנכון. אנחנו נכנסנו מכיוון אחר, ומפה הייתה כניסה לבית הכנסת סטמבולי. היו תראה שונה. פה היה תלמוד תורה של ילדים. איזה סוג את זוכרת? ילדים קטנים, 5, 6. פה הגלאים. פה זה הבית של הדוד. אתם רואים, עכשיו שינו את השם. גם פה שינו. זה בכלל לא. מה היה השם אז? רחוב שער השמיים. ופה? פה זה, מפה אנחנו עוברים לבתי רוטשילד. אבל למה קראו לזה שער השמיים? כי יש פה ישיבה, והישיבה הייתה נקראת שער השמיים, ישיבת שער השמיים, והדוד, כדי לשמור על הישיבה, אז הוא היה גר, נתנו לו לגור בישיבה, והחלונות האלה היו תמיד פונים לרחוב, תמיד ראינו את האנשים שהיו עוברים. וכאן, ב-48, היות ואי אפשר היה להוציא את החללים מתוך הרובע, בתוך החומות, להוציא אותם מחוץ לחומות, אז תמנו אותם פה. ואז תמנו אותם פה. ואחרי 6 הימים, אז הוציאו את זאת אומרת, היו חברה קדישה כמובן שבאו, וגם היו פועלים של שיפור פני העיר של טדי קולק, ועבדו וחפרו והוציאו את החללים. פה היה כאילו מכון פתולוגי. אז מה שהיו מוציאים, היו מביאים לפה, היה רופא, והיה לפי העצמות שהוציאו, כי לא מצאו גופות שלמות, לפי העצמות שהוציאו, אז ידעו איזה גילים הנפטרים. ואז הוציאו אותם עם כל האפר שהיה והכל, ועשו ארונות. והביאו אותם לקבורה בהר הזיתים, עשו חלקה צבאית, ש48 חללים. יש ביניהם אזרחים שנהרגו בזמן הקרבות, וזהו. ואז אבא, זיכרונו לברכה, הוא עבד במחלקה לשיפור פני העיר. ואז הוא מצא גולגולת. הוא לא ידע שזה של הבן שלו.
הוא הביא את זה לפתולוג, והפתולוג הסתכל על זה, והוא אמר שזה החלל הצעיר, שהוא לא הספיק אפילו להחליף שיני חלב. ואז אחר כך הוא ידע שזה היה הבן, כי המשפחות, למעשה המשפחות לא הסכימו שהחללים ייקברו בהר הזיתים. רצינו שיהיה כמו, יש בית קברות צבאי בהר הרצל, שיהיו כל החללים שם. אבל הרב גורן, זיכרונו לברכה, הוא אמר שהוא נתן שבועה לרב אורנשטיין, הרב שהיה גר ברובע, והוא נהרג, הוא ואשתו. והוא אמר שהוא הבטיח לו שאם חס וחלילה הרובע ייפול ויהיו חללים, אז יביאו אותם לקבורה בהר הזיתים. ואז הוא היה צריך למלא את השבועה שהוא נשבע. ומה אתם חשבתם על השבועה? תראי, בהתחלה זה היה לנו קשה, כי לא היה לנו לאן ללכת, כמו שהולכים לבית קברות, שיש נפטר בבית הקברות. לא היה לנו לאן ללכת. אז היינו הולכים להר הרצל. בהר הרצל היה אוהל יזכור נקרא, והיו מצבות, ועל כל מצבה שמו שם ושם החלל. אבל זה היה מאוד קשה, כי בכל זאת את לא פוקדת קבר של אדם. ואחר כך, אחרי 6 הימים, אז זה היה, אותו יום זה היה יום מאוד מאוד קשה. זה ממש הזכיר לנו את הכל, מההתחלה לאורך כל הדרך. ואז ריצפו פה, אני רואה, ועשו את זה, אם כתוב שמה. ברחבה זו נטמנו חללי הרובע היהודי, השם ייקום דמם, שנפלו בקרבות גיבורים במלחמת השחרור. כן. רוצה אולי לספר לנו את הסיפור? איזה סיפור? על ניסים. מה? על ניסים. אני רוצה שתאמר. אני מקווה. נראה אם ייתנו לנו להיכנס, אז ניכנס, ואני אראה לכם בדיוק את החדר, איפה שהוא נפל. הנה, הכניסה היא מפה. אני רואה שזה סגור. שינו מאז שהייתי פה. טוב, אתם רוצים שניכנס בפנים או לא? כן. כן, בהחלט, אם אתם ננסה לבקש אותנו פה, ואנחנו סיפרנו לו בדיוק מה שקרה ואיפה. אנחנו נשאל אם הם ייתנו לנו להיכנס, ניכנס, לא, אז נלך הביתה. מה את לוקחת אותנו? אני לוקחת אתכם, אני לא רואה פה כלום, לחדר איפה שאח שלי ניסים נהרג. מה קרה? תגידי אותם? אני לוקחת אתכם לחדר שניסים אחי ישב בתצפית וקיבל כדור צלף ונפצע. אני רואה שסגור. בסדר. נראה אם ניתן לנו להיכנס. מה קרה? כלום. לא. היית פה פעם? כן, אמרתי לך, כשהעיתונאי הזה מעיתון 7/7 רצה לצלם וזה, אז באנו לפה ביום הזיכרון, אחרי שהיינו בהר הזיתים, אז הוא הביא אותנו עם הרכב שלו והיינו פה, והוא צילם אותנו בחדר ואנחנו דיברנו, גם נתן אחי דיבר, ואחר כך צילמו והכל, ואחר כך בחוץ גם כן הוא צילם אותנו על הרקע של הבניין, והוא אמר תהיה הקלטת, אז הוא ישלח לנו. אז עוד לא קיבלנו קלטת.
קיבלנו רק דיבורים. מתי? רגע. אין לנו אור פה, רוצה שאתה אין בכלל? אז בואו. לא, בואו לא נרד. אידיאלי פה. בבקשה. אז פה זה היה הבית של הדוד? פה זה היה הבית של הדוד, וגם הישיבה, שהייתה ישיבת שער השמיים. ובאחד החדרים עשו תצפית, חדר תצפית, וניסים אחי, זכרונו לברכה, עמד בחלון וראה איפה נופלים הפגזים כדי להודיע למטה, ואז המטה היה שולח תגבורת למקום שממנו היו יורים יותר. ואז קיבל את הכדור, ולצערנו הוא נפטר. את זוכרת כשבאת לפה לבקר את הדוד? בבקשה. את זוכרת ביקורים אצל הדוד פה כשאת היית ילדה? כן, אנחנו כל החגים, אפשר להגיד, כל החגים, כל אירוע שהוא משפחתי, זה תמיד היה אצל הדוד בבית. איך קראו לדוד? דוד דוד ועקנין. למה היה אצלו? בבקשה. למה זה היה אצלו? כי הוא היה אח של אימא, והוא היה, איך אפשר להגיד, היום אנחנו מכנים רב. הוא היה איש שידע הרבה, והוא ידע לסדר עם הילדים, לספר להם כל מיני סיפורים, ולמשוך אותם לכל מיני דברים שיהיה להם טוב, שלא יגידו, נו, יאללה, בואו נלך הביתה. אכלנו, נלך הביתה. את זוכרת את המקום הזה? כאילו, איך זה היה אז? היה שונה לגמרי. היום שינו לגמרי, ממש משונה, לא אותו דבר. זה היה בית שנהנינו להיות בו שנים. אז פה היה גם הישיבה שהוא היה מלמד? לא, הייתה ישיבה שהוא היה, איך אומרים, אחראי עליה. ואיפה היה הישיבה של הבנים שהיו באים אליו לחדר, כמו שסיפרתי? אחד החדרים בבית, הוא הקציב מקום, ושם היו באים הילדים ויושבים ולומדים. אז הבית שלו גם היה פה? כן. אז פה גם היו הילדים לומדים? כן, הילדים הקטנים היו באים לפה, כן. היה אפשר להגיד, כמו שהולכים היום הילדים לחדר. את זוכרת משהו מהחדר? כן, בטח. בחופשים זה היה חגיגה. כל הילדים של כל המשפחה היו באים לפה. היו בנות? כן. בנות כמובן ישבו לבד, והבנים לבד. זה לגמרי שונה, לא אפשר להכיר. תיזהרי. מרגש, מאוד מרגש. זה זיכרונות של ילדות. אפשר להגיד, 13 שנה חייתי באזור הזה, גדלתי פה, התחנכתי, קיבלתי כל מה שצריך, קיבלנו את זה פה. לא במקום אחר. מה את יכולה לתאר, עכשיו שאנחנו פה ליד הבית של הדוד, מה את יכולה לתאר עליו פה? על הדוד? בוא נראה עם הבית שלו ברקע. בוא נראה עם הבית ברקע. מה את יכולה לספר לנו על הדוד? על הדוד? איך אומרים? הוא היה תלמיד חכם, אני יכולה להגיד. הוא היה איש ידע הרבה, וכיוון אותנו והדריך אותנו לדברים טובים. והייתה חוויה טובה לבוא להיות עם הדוד והדודה והילדים, וזו חוויה מאוד מאוד מרגשת. איך קראו לדודה? הדודה לאה. ואיך אנשים קראו לדוד? מה היה השם שלו בערב? חכם דוד קראו לו. לא שמעתי? חכם דוד. כן. מה הייתה עושה הדודה? בשביל, אם הדוד היה מרכז את כל הילדים וללמד אותם מה היא הייתה מתעסקת במטבח, בבישולים, באפייה של הלחם. בכל זאת היו 10 ילדים בבית. אז היא עשתה הכל בבית. לא קנו,
כמו שקונים היום מוכן. הכל עשו בבית לבד. ולמה הדוד היה מלמד את הילדים? כי מזה הוא חי. הוא קיבל איזה, מה שנתנו לו, איך אומרים, ככה, משהו קטן, אז בזה הם היו חיים. כי אז לא היה, כמו היום, מורה שמלמד בבית ספר ומקבל משכורת וזה. אז לא היו משכורות. אז כל אחד שלימד, מה שהוא קיבל מההורים של הילדים, בזה חיו, והיה טוב והיה נחמד. ומה היה התפקיד שלו בישיבה הזאת שלנו? הישיבה לא היה לו שום תפקיד, הוא היה צריך לשמור על הישיבה שלא, נגיד, ייכנסו כל מיני נערים ויעשו כל מיני דברים שלא צריך לעשות. הוא שמר על הישיבה שתישאר, איך אומרים, בקדושה שלה. הוא היה גם לומד פה? לומד לו, למה לא? כי זה היה, איך אומרים, נוסח שונה משלנו. אנחנו ספרדים והם היו אשכנזים. אז זה שונה הלימוד האשכנזי מהלימוד הספרדי. איפה את רוצה לקחת אותנו עכשיו? לאן אתם רוצים? אז יש כמה מקומות שאני יכולה לחשוב עליהם, אבל... בבקשה, יש כמה מקומות שאני יכולה לחשוב עליהם, אבל יש מקום שאת רוצה ללכת לראות? מיוחד לא, לא חושבת. אז בואו נלך אולי לבית כנסת של אבא? בית כנסת של אבא? דוד, סליחה, דוד. אין, הוא לא קיים. אבל בדיוק באזור הזה, כאילו... זה שונה, אני לא יכולה להגיע לשם. אם אנחנו יכולים לאזור ולהגיד מה שונה, זה חשוב לנו כי זה בית כנסת שאין לנו הרבה מידע עליו. בסדר, בבקשה. רגע, את מי? מה את רואים? היא רוצה לשאול את אלונה משהו. ישיבת, תקריאי מה כתוב, ישיבת... ישיבת המקובלים, שער השמיים. חזית ישיבת שער השמיים לאחר מלחמת ששת הימים. טוב, זה עכשיו אחרי ששת הימים, אבל לפני זה לא היה ככה. היו בכלל חלונות אחרים, היה לגמרי שונה. איפה היינו משחקים? בדרך כלל היינו משחקים ברחבה, היה מקום משחקים לילדים. איפה היינו משחקים? ברחבה ברובע. שנייה אחת. מה התחלת לספר על... כן, כן. איפה ששיחקת? סליחה שאני עצרתי. שיחקנו בכל מיני מקומות, כל מיני משחקים. על המזור. היו רחבות שהיינו מתאספות, הבנות, הבנים, ורצים, משחקים, חבל, קלאס, כל מיני... איפה? זה לא בכיוונים האלה, לא נראה לי גם. השתנה. אז בוא נלך לבית כנסת שלנו. בסדר, נלך לכיוון טל. אז כשאמרת משחקים וכל זה, אז היינו משחקים פה. פה היה שטח מלא עצים. יש חופה. יש חתונה פה. אתם רואים, השטח הזה כולו היה מלא עצים, והיינו רצים ומתרוצצים בין העצים ומשחקים. לא היה ריצוף, היה הכל... יש חתונה כנראה. מאוד יפה. היו עושים דברים כאלה אז? בבקשה? אז היו עושים דברים כאלה? לא, לא. מה זאת אומרת? מה היו עושים בו? זה היה שטח משחקים. פה שיחקנו. שיחקנו תופסת ומחבואים וחבל. והיו המון עצים. שם הייתה המפקדה. שם ישבו מפקדי הרובע. שם
ישבו למעלה, למטה, אז אם אתם רוצים להתקדם, אז אני אראה לכם. כשאת אומרת מפרץ אירופה, כשגדלת פה, היו פה מפרצים? במלחמת השחרור, כשהיינו במצור. Kids, take a phone with you. I have a phone. Okay, go. פה בדרך כלל היו גרים אשכנזים. היו עזרים? אשכנזים. כן. מה? פה בבתים האלה לא היו ספרדים. אבל בכל זאת הייתם משחקים? כן, כן. הילדים היו משחקים פה. כל הזמן רצנו ושיחקנו. והאם היית משחקת עם ילדות אשכנזיות? כן, הם היו באות לשחק איתנו. הם לא היו כאילו שונות מאיתנו. פה, בחדר הזה, אחרי שהייתה כניעה, בחדר הזו היו עוד 24 חללים שלא נקברו. ביניהם היה ניסים אחי, ואז, איך אומרים, באנו להיפרד ממנו, בכינו, אמא והאחים ואני, ואחר כך באו החיילים ואמרו לנו שאנחנו צריכים לצאת, כי האויב איתנו בתוך העיר, ואנחנו לא ניתן לאויב שישמח.